עולם ההשקעות, מה חשוב לדעת לגבי עולם ההשקעות? הדבר הכי חשוב להבין לגבי עולם ההשקעות, שזה בעצם כמו פארק שעשועים. כשאני מגיע לפארק שעשועים ואני צעיר, ואני רוצה את הסיכון הזה, אני רוצה את התחושת סיפוק הזאת של העליות האחדות והירידות האחדות, מתאים לי לקחת רכבת הרים. הבעיה עם רכבת הרים, שזה לא מתאים לכל אחד. לא כולם אוהבים את התחושת סכנה הזאת, כל העליות וירידות, והדרך מאוד פתלתלה, אתה לא יודע מה יהיה שם, ולפעמים אתה רוצה לרדת באמצע. אולי מתאים לך נסיעה קצת יותר רגועה, זה מתקן יותר סולידי, בדרך כלל אנשים שמתקרבים כבר לגיל פרישה, הם רוצים את הנסיעה הרגועה, עדיין ליהנות קצת, אבל הם לא מחפשים את הריגושים וההרפתקאות והסיכונים, אולי מתאים להם נסיעה קצת יותר רגועה ושלווה. אז בעצם מה שאני מנסה להגיד, זה שאפשר להסתכל על השקעות כמו שאנחנו בוחרים עכשיו קובייה. יש כל מיני קוביות. קובייה של 1 עד 6, קובייה של 1 עד 20, או יותר, יש כל מיני. אבל מה שחשוב להבין, זה שבכל קובייה אני יכול או להפסיד, או להרוויח. כלומר, אני יכול לזרוק את הקובייה, ומה שאני אפסיד זה יהיה 1 עד 6. אבל זה יהיה גם מה שאני ארוויח. ואם אני עכשיו רוצה להגביר את הסיכון, אז אני גם מגביר את הסיכוי שלי להפסיד. אני יכול גם להפסיד יותר, אבל אני יכול גם להרוויח יותר. וזה מה שרציתי שתדעו לגבי השקעות.